צריך לעשות ועדה מיוחדת, שיהיו בפנים כל המנהלי הארגונים שלנו. יש לנו אנשים חכמים, אנשים עם הרבה ניסיון והבנה, שישבו איתם כל הלילה עד שיכינו תוכנית מסודרת ויענו לכל הדרישות שלנו וכל הדברים שהם לטובת הילדים, לטובת המשפחות שיוכלו לצאת לעבודה. אם הילדים האלה לא יצאו, לא יהיו פה בגן, ההורים שלהם לא יוכלו לצאת לעבודה. יש לי פה אמא רופאה, ויש לי פה אמא שעובדת בקופת חולים, ויש לי אבא שוטר. וההורים האלה לא יכולים לצאת לעבודה, כי הם צריכים להישאר עם הילדים בגן. אי אפשר לעשות חינוך ביתי. צריך שהילדים יחזרו לגן וההורים יחזרו לעבודה. מה שקיבלתי מביטוח לאומי, מכתב שאני לא זכאי לקבל אפילו שקל תמיכה בגן שלי. אני כבר 21 שנה משלם לביטוח לאומי. הגיוני, מישהו מאזרחי ישראל היה מוכן לעשות ביטוח לרכב שלו, ושהאוטו שלו הולך טוטלוס לפנות לביטוח ויגידו לו, לא מגיע לך שום שקל, מישהו מהמדינה היה מסכים לזה? כל עוד שאני בריא ומסוכל לעבוד, אני אתן את הנשמה שלי למדינה ולילדים, זה המקום שלי, זה מה שאני עושה מאהבה, וזה לא עסק, זה האהבה שלי, זה אדם שלי פה, זורם בברידים פה בתוך הגן הזה. אבל הגיע הזמן שהביטוח לאומי יבין שיש לו מטרה, שמתי שאזרחי ישראל נמצאים במשבר, התפקיד שלהם לתמוך בהם. אנחנו כמעט חודש וחצי, ואין לנו שום הכנסה. לא נכנס שום דבר, לא קיבלנו, גם לא הגיע לי מענק, בסופו של דבר התברר. כי? לא יודעת, כנראה שלא עומדים בקריטריונים. מלא, אני יודעת שלא קיבלו, מלא מלא. גם התחום שלי וגם עוד עסקים הקטנים אחרים. קבלים בעצם ביטוח לאומי ומשלמים מיסים, הכל רגיל כמו כולם. בעצם לא מקבלים שום דבר. לוקחים ממה שנשאר, שעריות, אבל אם זה ימשיך ככה, זה, אתה יודע, אתה יכול להגיע גם למצב של לסגור את העסק, כי זה ממש הוצאות מטורפות, שלא נכנס שום דבר בעצם. זה לחצים על בסיס יומיומי, כל היום אתה רק חושב איך ומאיפה להביא עוד כסף, והלוואות לא נותנים לך, והבנקים לא עוזרים, כאילו יש מלא, אתה חסום מכל הבחינות. אנחנו חלק, כמו כל אנשים אחרים שמשלמים ביטוח לאומי ומס הכנסה, ההפך, אנחנו משלמים הרבה יותר מאנשים הרגילים, ולא מגיע לנו בעצם כלום, לא לחתום אבטלה, לא מגיע לנו מענק, לא מגיע לנו שום דבר. ואנחנו כמובן, עסקים הקטנים הם בעצם אלו שמחזיקים את כל הכלכלה, כאילו, הרוב מחזיקים את הכלכלה, וזה משהו שהוא, בחיים לא חשבתי שנגיע למצב הזה. ובחלומות, אחי, לא חשבנו שנגיע למצב הזה, אבל לא יודע, זה מצב מאוד קשה. אנחנו פשוט לא נכנס לנו שקל במשך חודשיים, ואנחנו רואים, יש לנו רק הוצאות. כל חודש כמעט יש לנו הוצאות של בין 40 ל-50 אלף שקל, שזה מטורף, ואין לנו אפילו שום דבר שאף אחד לא עוזר לנו. הפעם האחרונה שעבדתי הייתה ביום שישי ה-13 במרץ, אם אני לא טועה. זאת המשמרת האחרונה. ואז ב-15 במרץ אני חושבת שהמסעדות הפסיקו לעבוד. זהו. מאז אני בחל"ת. לא יודעים מתי זה ייגמר ולא יודעים מתי חוזרים לעבוד. אני אישית אמנם גרה בבית, אבל אני יודעת על חברות וחברים שהם כאילו צריכים לשלם שכר דירה והם צריכים ללכת לסופר ולקנות אוכל. ואין להם כאילו, אין להם מזכורת, אין להם טיפים, אין להם כאילו תלוש בסוף החודש, והם לא יודעים מאיפה הם הולכים לשלם שכר דירה עכשיו. הרבה מהם חזרו הביתה פשוט, כדי כן להרגיש אולי אצל ההורים שהם לא צריכים להתאמץ אולי כל כך, אבל כן, אני שומעת סיפורים על אנשים שלא יודעים כאילו מה יקרה מחר. כאילו אין להם כסף פשוט, אין להם עובר ושב. זוכר ש... המסכה כשיורדת, יש סרטון שמדריך שקודם כל את המסכה נותנים לאבא ואחרי זה לילד. וזה אותו דבר, אני מדמה את המצב של המשק. קודם כל תיתנו מסכה לעצמאים ואחרי זה נוכל להכיל ולטפל בשכירים. אבל לא תטפלו בעצמאים, תזכרו את המסכה הזאת שהיא יורדת מהמטוס, שהמטוס הולך ליפול. קודם כל נותנים את המסכה לאמא או לאבא שתוכל לטפל בילדים. אם אתם לא תעשו את זה פה בממשלה, אני אומר לכם, כל המשק הזה יקרוס. הגיע הזמן שתתעוררו שם.